פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת וישב שנת תשע"ז היא הפרשה שמקדימה בשנה זו את ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. בידועים דברי הטור שכאשר חל מועד או חג באמצע השבוע יש לו קשר לפרשה שלפניו, וכמובן שהרבה מהמפרשים מנסים למצוא את הקשר בין פרשת השבוע לבין ימי החנוכה. הייתי בעזרת השם רוצה לעמוד היום על הקשר שמופיע דווקא בסוף הפרשה. בסוף פרשת השבוע, כאשר יוסף נמצא בבית האסורים, חולמים שר המשקים ושר האופים חלום בלילה אחד. כשיוסף מסייר בבוקר הוא רואה את הפנים של שרי האופים והמשקים והם רעים. שואל אותם יוסף, מדוע פניכם רעים היום? כמדומני שמובא בשם הסבא מסלובודקה שאמר שאלמלא יוסף היה שואל אותם מדוע פניכם רעים היום, עד היום הוא היה יושב שם בכלא. ללמד אותך שאם אתה רואה אדם, לא משנה מיהו, עם פרצוף ככה, מה שנקרא חמוץ, אז תשאל אותו מדוע פניכם רעים היום. כי בדרך כלל בן אדם רואה אחד אסירי המלך אסורים שם, מה אכפת לו עם הפרצוף שלו ככה עקום? היית רואה את אבו עלי עם איזה פרצוף עקום בכלא, היית אומר לו הלוואי תישאר עם זה, אז זיבולה בטרייטה, נכון? אבל יוסף אומר מדוע פניכם רעים היום ושואל אותם, והתוצאה היה שבסוף מזה הוא יצא החוצה מהכלא. הם מספרים לו שהם חלמו חלום, ויוסף אומר להם ספרו לה את החלום, ואז החלום מספר לו שר המשקים בחלומי והנה גפן לפניי ובגפן שלושה שריגים והיא כפורחת, ואחרי זה הוא ממשיך לספר לו וכוס פרו בידי ויקח את הענבים ויסחט אותם אל כוס פרו ויתן את הכוס על כף פרו. יוסף פותר לו את החלום ואומר לו בעוד שלושת ימים יישא פרו את ראשך וישיבך על קניך ונתת כוס פרו בידו כמשפט הראשון אשר היית משקהו. שר האופים גם הוא מספר את החלום, והנה שלושה סלי חורי על ראשי ובסל העליון מכל מאכל פרו מעשה אופה והאוף אוכל אותם מן הסל מעל ראשי. חז"ל במדרש רבה לוקחים את החלומות האלה וחלקם עוסקים בנושא של יציאת מצרים, כאשר יוסף הצדיק ביחד בפתרון החלום של שר המשקים מופיע כאן ארבע פעמים המילה כוס. שלוש פעמים אומר שר המשקים ופעם אחת אומר יוסף, בסך הכל ארבע פעמים מופיע המילה כוס, וחז"ל לומדים מזה שבליל הסדר שותים ארבע כוסות מהמקור הזה. דבר נוסף אומרים חז"ל, ארבע כוסות כנגד ארבעת הגלויות. שלוש כוסות הסיר שר המשקים, זה כנגד גלות בבל, מדי ויוון, והכוס הרביעית מכוונת כנגד גלות אדום, וזה דרך אגב מזכיר יוסף, ויוסף כידוע לכולם זה כנגד גלות אדום, כי גלות אדום באה על שנאת חינם, ואצל יוסף נאמר בפרשת השבוע וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, אז מילא הגלות שבאה על שנאת חינם באה לכפר על מכירת יוסף. בחלומו של שר האופים גם שם מופיע שלושה סלים, יש לו שלושה סלי חורי, ומעל זה יש לו את הסל העליון. אומרים חז"ל שלושה סלים כנגד שלושת הגלויות, בבל, מדי, יוון, והסל העליון כנגד הגלות של אדום. והגלות של אדום בסוף בא עוף מלמעלה ואוכל מהסל העליון. אומרים חז"ל, העוף זה מלך המשיח. אז הם אלה שלושה סלים, הסל העליון, הכוונה לגלות אדום, ומעל זה מגיע העוף ואוכל מלמעלה, הכוונה שיבוא משיח צדקנו, שנמשל לעוף, כמו שמצאנו את העית
אצל אברהם אבינו בברית בין הבתרים, רומז למשיח. אז אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן בפרשת השבוע רמז לארבעת הגלויות, כאשר הגלות השלישית היא גלות יוון, וזו הגלות שברוך השם נושענו וירדנו מהגלות הזאת על ידי בית חשמונאי, שבעזרת השם יזכנו הקדוש ברוך הוא במוצאי שבת להדליק את הנר הראשון של ימי החנוכה, ובכך נסמל את עשיית הדשמיה שהקדוש ברוך הוא ליווה את כנסת ישראל בימי חשמונאי להציל אותם מתחת ידי היוונים. בפרשה הזו יש גם את העניין של יוסף עם אשת פוטיפר, שנראה בהמשך בעזרת השם לחבר אותו גם כן לעניין שקשור ליוון, נראה כמה יספיק לנו הזמן. לפני שנתחיל, הייתי רוצה לבקש את עזרתכם. יש כאן רש"י בתחילת הפרשה, שאני לא מצליח להבין מה רש"י רוצה. הרש"י הזה משום מה נמצא בסוגריים, אינני יודע מי סגר אותו בסוגריים, הרש"י הזה כמעט העתקה מילה במילה מדברי התנחומה בפרשת השבוע. אז למי שיש חומש יראה את הדברים בפנים, למי שאין חומש ישמע את זה בעל פה. כותב רש"י, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. על המילים וישב יעקב בסוף הקטע מביא רש"י סוגריים. דבר אחר, וישב יעקב, הפשטני הזה, נכנסו גמליו טעונים פשטן. בחרתי את זה העניין הזה בגלל שאנחנו עוסקים הרי עם הגמלים. אז בואו נראה מה נאמר פה. אני קורא את דברי רש"י. הפשטני הזה, נכנסו גמליו טעונים פשטן, הפחמי תמה. אנה ייכנס כל הפשטן הזה? היה שם פיקח אחד, השיב לו, ניצוץ אחד יוצא ממפוח שלך ששורף את הכל. כך ראה יעקב את כל האלופים הכתובים למעלה, אלופים של עשיו שקראנו בשבת שעברה, הרבה אלופים מופיעים שם לבני עשיו, תמה, מי יכול לכבוש את כולם? כל כך הרבה אלופים, מי יכול עליהם? מה כתיב למטה? אלה תולדות יעקב יוסף, וכתיב, קראנו בהפטרה של שבוע שעבר, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ניצוץ אחד יוצא מיוסף, שמחלה ושורף את כולם. במפורט יוסף. עד כאן דברי רש"י הקדוש, העתקה מדברי התנחומה. מוכר, נכון? רבותיי, בואו נלמד ביחד את המשל הזה. בואו נסביר את המשל. במשל רואה אדם שהוא פחמי. מה זה פחמי? מה? מה עושה פחמי? מה הוא עושה? שורף עצים ומשביח את העצים שאפשר למכור אותם כפחמים. מה שעושים היום, מוכרים על האש, מוכרים פחמים. או יש כאלה שעושים, הכוונה לנפח. נפח שעושה הלחמות. טוב. הפחמי הזה יושב בחנות. נכנסו גמליו טעונים פשטן. היה פשטני, היו לו גמלים, נכנסו הגמלים טעונים פשטן. של מי שייכים הגמלים האלה? למי שייכים הגמלים? לבעל הפשטן. הולך אדם עם פשטן, יש לו גמלים, העמיס אותם. גמלים אפשר להעמיס הרבה, פשטן זה הרבה נפח, יורד הנפח מכל הצדדים, מנופח מכל הצדדים. אומרים חז"ל, הפחמי תמה, אנה ייכנס כל הפשטן הזה? למי מיועד הפשטן הזה? הפשטן הזה מיועד להגיע לפחמי? לא. אז מה אכפת לך לאיפה זה ייכנס? אם זה אמור להגיע לחברת סוגת, אז חברת סוגת שהזמינה את הפשטן, יש לה מחסנים בקריית אריה, והיא תכניס את זה. מה אתה עומד תמה? הוא לא יודע איפה זה ייכנס. מי שהזמין את זה? זה בעיה שלו, מה אתה עומד תמה? אתה רואה סמי טריילר כפול, סוחב, אומר, תגיד, איפה ייכנס כל הצמיגים האלה? מה אכפת לך, עסק של סבתא שלך? מי שהזמין את הצמיגים, יכניס אותם, איפה שיכניס אותם? מה, לא, כזה שתי משאיות מלאות עם צמיגים, איפה זה ייכנס? ייכנס מי שהזמין, יודע איפה להכניס אותם. מה?
העומד תמה, הוא לא יודע מה לעשות עם זה. נו, בסדר גמור. היה שם פיקח אחד. השיב לו, מה אכפת לך, אומר? מה אתה דואג? כך גפרו, אתה שורף את זה, הכל נכנס בסקית ניילון. איזה פיקח, וואו, וואו, וואו. זה פיקח. רבותיי, בואו ניקח דוגמה. עומדים שני אנשים, אחד, אני יודע, הולכים, הכנה מסעית גדולה, האחים לוי הובלות. ברוך השם, מישהו עובר דירה, פותחים את הדרך, את המסעית, מסעית ארוכה, מקרר, ארונות, מיטות, צפות, ספרים. אומר, לאיפה הוא נכנס? אומר, פה על הדירה של ברקוביץ', קומה שנייה. ברקוביץ', קומה שנייה, איך זה ייכנס כל זה? לא יודע איך זה ייכנס בתוכו. מה זה ייכנס בתוכו? מה אכפת לך ייכנס, לא ייכנס? מה זה העסק שלך? הוא עובר דירה. הוא תכנן את זה קודם, איפה עומד הארון, איפה המיטות, איפה הספה, הוא תכנן, לא, הוא קנה את הדירה, לא? זה לא יכול להיכנס. בא פיקח, אומר לו, מה הבעיה? הוא אומר, קח ברנר, תשרוף כל הדירה בסקית ניילון. מאוד פשוט. מה, לא נכנס? פתרון טוב. לא נכנס, שרוף את זה. אתה שורף, זה נכנס סקית ניילון, זה פתרון טוב. מישהו מבין פה מה המשל בכלל? מה המשל הזה? מישהו מבין פה מה המשל, על מה המשל מדבר בכלל? מה הנמשל? רבותיי, מי זה הפחמי? יעקב אבינו. מי זה הגמל? עשיו. מי זה הפשטן? אלופים. רואה יעקב אבינו את האלופים, אומר, תגיד, איפה זה ייכנס? עמד שם פיקח אחד. מי זה הפיקח? מי זה הפיקח? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הפיקח, ואומר לפחמי, אומר, מה אתה מודאג? נשרוף, הכל ייכנס, זה בסדר גמור. רבותיי, מה הולך כאן? מה המשל הזה? מה הנמשל הזה? מה מונח כאן? המשל הזה אומר אפסניגרה. משל צריך להיות סיפור שמתקבל על הדעת. אתה מסבט את המשל המתקבל על הדעת, אתה מכניס בתוכו את הנמשל. המשל עצמו לא מובן. פלא מופלא. לא ראיתי במבארי המדרש מישהו שעומד על זה, לנסות ולהבין מה המדרש הזה מדבר. ראיתי השבוע ספר שדה אברהם, שרוצה לבאר את זה בצורה מאוד מעניינת. אומר הספר שדה אברהם, ליעקב אבינו יש פחד מאדום החל מחלום הסולם. בחלום הסולם ראה יעקב אבינו, כמו שמביא לנו הרמב"ן, בחלום הסולם, בפרשת פרשת ויצא, הוא ראה שר מלכות בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד. ראה שר מלכות מדי עולה 52 אבקים בסולם ויורד. ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות אדום עולה ולא יורד. נבהל יעקב אבינו, אמר, מה? זה עולה ולא יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אותו אני מוריד. אין לך מה לדאוג, זה תפקיד שלי להוריד אותו. למה? שנאמר, פסוק שקראנו בשבוע שעבר, אם תגביה כנשר, ואם בין כוכבים שים קיניך, משם הוא ריתך נאום השם, אומר הקדוש ברוך הוא, זה תפקיד שלי, אני אוריד אותו, זה לא תפקיד שלך. כמה זמן זה ייקח? אנחנו לא יודעים, אנחנו כבר יודעים ש-1950 שנה הוא עוד עולה. עוד עולה. אתה רואה אותו עולה ועולה ועולה, זה לא נגמר. אז יעקב אבינו אמר, כמה זמן? הוא אומר, אל תדאג, זה אני מוריד אותו. בסדר, הבנתי, אתה מוריד, אבל אני מפחד, כמה זמן זה לוקח עד שתוריד? הוא אומר, אני אחליט מתי להוריד אותו. כבר 1950 שנה והוא עוד לא יורד. חוץ מזה, רואה בשבת שעברה יעקב אבינו, שלא רק שהוא לא יורד, תראה איזה כוחות יש לו. אלוף כזה ואלוף כזה ואלוף כזה ואלוף כזה, אז לא רק שהוא ארוך כמו גמל, הוא גם נפוח מלא בפשטן. גם הנפח שלו, הכוחות שלו, הם כוחות עצומים. אז נבהל יעקב אבינו, גם מהאורך של הגלות וגם מהרוחב של הצרות. אמר לו הקדוש ברוך הוא לפחמי, יעקב אבינו, נתתי לך פתרון, והפתרון הזה ייתן לך את הכוחות להתמודד עם כל הגלויות. מהו הפתרון? אתה מחזיק פצצת אטום בידיים שלך. מהי הפצצת אטום? אתה יש לך את התורה. התורה בידיים שלך, למה? שנאמר בדברי הנביא, הלא כל דבריי כאש נאום השם. הדברים של הקדוש ברוך הוא זה אש, וחזל לומדים מזה בגמרא במסכת חגיגה,
אומרים חז"ל, תלמידי חכמים, אין אש של גיהנום שולטת בהם. קל וחומר, אומרים חז"ל, מסלמנדרה. פירוש הדבר שתלמידי חכמים, כל גופם יש דכתיב, הלא כל דברי יש נאום השם. אם ככה אומרים לנו חז"ל, תדע לך, אתה מחזיק לך בידיים את התורה הקדושה, שהיא כאש, אין לך לא לדאוג, לא מאורך הגלות ולא מהרוחב שלו. אל תדאג לא מעשיו ולא מהאלופים שלו. אז זה לא שהפתרון, אין לך מה לדאוג, תשרוף את הגמל. שהוא ראה את הגמל, זה האורך של הגלות, וראה את הפשטן שהוא הנפח של הגלות. נבהל יעקב אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לפחד, אתה רק תמשיך לעשות דבר אחד. תמשיך עם האש שיש לך, לחמם את התורה, אם יש לך את התורה בידיים, אין לך מה לדאוג. לא מעשיו ולא מאלופיו, אין לך מה לדאוג משום דבר. וזה המסר שכתוב כאן, ומכאן כל אחד מבין את המסר של חנוכה. וזה המסר של חנוכה שתמון כאן במשל הזה. אם יש לך את האש, אתה מחזיק בידיים שלך את הפח שמן בחותמו של כל כהן גדול, אין לך מה לדאוג. אלה הדברים שקשורים לפתיחת הפרשה, והיות והפרשה פותחת בגמלים, אנחנו בעזרת השם היום רוצים לסגור ענף אחד מענף הגמלים לפחות לשנה זו. אז בואו נראה בסייעתא דשמיא קצת להתכנס לעומק העניין. פתחנו בשבוע שעבר, השארנו את זה בשאלה, מביאים בעלי התוספות, בתוספות השלם, שצורת המשלוחים ששלח יעקב אבינו לעשיו, עיזים, רחלים, גמלים, פרות וחמורים, מכוונים כנגד ארבעת הגלויות. עיזים כנגד גלות בבל. למה? כיוון שעיזים מתחיל בעין, ואם עיזים מתחיל בעין, זה כנגד 70 השנים של גלות בבל. רחלים כנגד גלות מדי. מה קשור רחלים לגלות מדי? כי ההצלחה, הקדוש ברוך הוא שליחי השגחה העליונה, להסיר את הגלות של מדי, היו מרדכי ואסתר. ומרדכי ואסתר מה היו? משבט בנימין. ובנימין למי שייך? לרחל. אז אם זה שייך לרחל, אם ככה, רחלים 200 כנגד גלות מדי. גמלים כנגד מלכות יוון. מה כנגד מלכות יוון? שהיו בני חשמונאים גומלי חסדים. דבר פלא שכותבים בעלי התוספות, שהחשמונאים היו גומלי חסדים, לא מצאתי מה הקשר גומלי חסדים, חוץ מזה שהם שייכים לכהונה. אם הם שייכים לכהונה, הם שייכים לזה, כך נאמר בתורה בספר דברים, בפרשת וזאת הברכה, כתוב שם, תומך ואורך לאיש חסידיך. פירוש הדבר, שהכהנים נקראים בשם איש חסידיך, ישנו גם פסוק בתהילים, כתוב, כהניך ילבשו צדק, וחסידיך ירננו. פירוש הדבר שהכהנים נקראים משרשי מידת החסד. אז אם ככה, בני חשמונאי נחשבים גומלי חסדים. פרות ופרים כנגד גלות אדום, שנאמר, היקיפוני פרים רבים. לאחר מכן מגיע אתונות ועיירים, אומר בעלי התוספות, כנגד חמורו של משיח, שנאמר, אני ורוכב על חמור. עד כאן דברי הדר זקנים, לא, בעלי התוספות, לא הדר זקנים, אלא בעלי התוספות השלם. למי שזוכר, הזכרנו כבר שחז"ל הקדושים בפרשת שמיני, מביאים דוגמאות אחרות לגמרי, לגבי העניין שקשור למלכויות ולבעלי חיים. הם מביאים את הפסוקים בפרשת שמיני, שם אומרת התורה, ישנם ארבעה בעלי חיים שיש להם סימן חריג אחד, ואנו סימן טהרה אחד, הגמל, השפן והארנבת הם מעלי גרה ולא מפריסי פרסה, ואילו החזיר הוא מפריס פרסה ולא מעלי גרה. אומרים חז"ל, את הגמל זהו בבל, את השפן זה מדי, את הארנבת זה יוון. ולמה ארנבת יוון? בגלל שאו אשתו של תלמי קראו לארנבת, או חמותו של תלמי, או אמו של תלמי קראו לארנבת. מחלוקת בין המדרש לבין הגמרא במסכת מגילה, שם ציווה תלמי לתרגם את התורה ליוונית, ושם שינו, במקום לכתוב ארנבת, כתבו צעירת רגליים. בכל מקום מצאנו כאן, שהמילה ארנבת היא קשורה ליוון. פתאום באים פה בעלי התוספות עם חידוש, גמל זה יוון. וכל אחד שואל את עצמו, מה פתאום הלך והדביק לנו?
אחרי שחזל בשתי מקומות משייכים לא פחות ולא יותר את הארנבת אל הגלות הזאת. מה שייך העניין של גמל, כיוון שהחשמונאים היו גומלי חסדים. שאלה נוספת שהצגנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם היום נעסוק בה, זה שאלה של השלה הקדוש. השלה הקדוש מביא משנה, המשנה האחרונה בפרק הכונס, במסכת בבא קמא, מופיעה גם בגמרא במסכת שבת, בדף כ"א עמוד ב', אומרת הגמרא, מה קורה לגמל שעבר בשוק ונכנס הפשטן שלו, גם הוא עמוס עם פשטן, ונכנס הפשטן שלו לתוך חנות, ובחנות היה נר דולק, והפשטן נדלק בנר. אומרת הגמרא, בעל הגמל חייב, נשרף הפשטן ונשרפה הבירה, נשרפו החנויות, מי אחראי על זה? אומר חז"ל, בעל הגמל, שהפשטן שלו נכנס לתוך חנות. אומרת הגמרא, אבל מה קורה אם בעל החנות שם את הנר מחוץ לחנות, ועבר שם גמל ונשרף הפשטן באש של בעל החנות? אומרת הגמרא, בעל הנר חייב, אכן ואני חייב. רבי יהודה אומר, אם נדלק בנר חנוכה פטור. עד כאן דברי הגמרא במסכת בבא קמא שמובאת בסוגיה של חנוכה. שואל השלה הקדוש, הרי חז"ל בדרך כלל שרוצים לדבר על מישהו שלקח מסעות, זה חמור שנשא דברים. כי תימר חמור צונחה, רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. למה כאן בחרה המשנה גמל שלקח פשטן ונשרף בנר של חנוכה? מה יש לגמל שנשרף דווקא בנר של חנוכה? מה רוצה הגמרא להביא לנו כאן? דרך אגב, מובא בספר שנקרא דבר טוב, אומר הספר דבר טוב, הגמלים עצמם רומזים לארבעת הגלויות. איפה? בשעה שיצחק אבינו יצא לסוח בשדה לפנות ערב, מה כתוב? שמה הוא ראה? הוא ראה והנה גמלים באים. מה זה גמלים באים? אומר הספר דבר טוב, גמלים באים, באים ראשי תיבות, בבל, אדום, יוון, מדיין. מדי. אז יש לך כאן ארבע כנגד ארבעת עליות. הגמלים באים, בתוך הגמלים עצמם מורכבים ארבעת הגלויות, כך אומר הספר דובר טוב. אם ככה, בעזרת השם, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן, וניכנס קצת לעומק הגלות של יוון, ונראה כאן פשט נפלא. הרב דסלר, בספרו מכתב מאליהו, בשתי מקומות, האחד בחלק ב', עמוד 50-51, השני מופיע בחלק ג', עמוד 210, כותב דבר נפלא, אני אומר את זה בשפה שלנו, מי שירצה יעיין שם בפנים, יש שם המון דברים מאוד מעניינים, כל הספר הוא מעניין, אבל בעיקר שהוא מדבר על הגלויות. כותב הרב דסלר, כאשר הקדוש ברוך הוא שולח אותנו לגלות במקום אחר, מפני חטאינו גלינו מארצנו, גלינו או שעשינו את הגלות בתוך הארץ. אומר הרב דסלר, שלחו אותנו לאומות אחרות שיש להן מידה נגועה, ואתה מסתכל עליהם, אתה אומר, איזה מידות, איזה בני אדם אלה, תראה אותם איזה בני אדם אלה. ואתה אומר, תראה, הבני אדם האלה באמת, אבל זה אתה, הם בסך הכל המראה שלך. שאתה רואה אתם את המידות המושחתות, אז מה? אתה רואה עד כמה אתה מושחת, וזה עצמו מביא תיקון. שאתה רואה מישהו כזה, ואתה אומר, בעצם זה מראה, אתה מסתכל עליו, זה המראה שלך. זה גורם לך לשנות את הטבע שלך. אומר הרב דסלר, שלושת הגלויות הראשונות, בבל, מדע, יוון, מכוונות כנגד יצרים של האדם. הבית הראשון נחרב על מה? אומרת הגמרא יומא דף ט', הבית הראשון נחרב על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. שלושת הדברים האלה שייכים לענפי התאווה. ענפי התאווה. תאווה, אומר הרב דסלר, זה דבר שנגמר מתישהו. מגיע גיל, מגיע זמן, אדם מתבגר, לאט לאט נרגע לו התאוות. כל אחד והתאוות שלו, אחד שיש לו תאווה של אכילה, מגיע יום אחד, התאווה הזאת נגמרת. אין לו יותר תאוות של אכילה, אסור לו לאכול, אסור לאכול מלח, אסור לאכול סוכר, אסור לאכול זה, ומתחיל לאכול כמו נבוכדנצר בחלום, אוכל רק עשבים. זהו. נגמר הסיפור, בבוקר עשבים, בערב עשבים, וזהו זה. הופך להיות כמו בחלום של נבוכדנצר. של חטאיך בצדקה פרוק. זהו, נגמר הסיפור, ואין לו שום תאווה, שום דבר. הוא רוצה לאכול, אבל אין, נגמר. אסור לו לאכול, זה אסור לו לאכול, והוא אוכל רק את זה, נגמר. התאווה הזאת נגמרה.
כל התאוות בגיל מסוים נגמרים. נגמרים, מגיע גיל, או שאתה מבוגר ואתה חי לאורך תמים ושנים בבית, וזה נגמר, או שאתה מגיע לבית אבות וזה נגמר, או שזה נגמר שאתה כיסא גלגלים וזה נגמר. אבל זה נגמר. תאוות של בני אדם שקשורים לעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נגמר. ישנה תאווה אחת, אומר הרב דסלר, שאדם מושך אותה עד זיבול הבטריתה, עד הרגע האחרון שמגליצים אותו לתוך הבור. איך קוראים לתאווה הזאת? כבוד. כבוד, הוא אומר, זה דבר שאדם סוחב עד הרגע האחרון. אילו היה יכול להרים באלונקה שסוחבים אותו, היה יכול להורים את הטלית למעלה, להגיד, הלו, אל תשכח שהייתי גם מנהל גמח. תזכיר גם את זה. אל תשכח שהעברתי זקנים את הכביש גם אם הם לא רצו. תזכיר את זה גם כן. אם אדם היה יכול להוציא את הראש שלו החוצה ולהגיד כמה הוא גדול כשהוא בתוך הבור, הוא היה צועק החוצה. הרצון של הבן אדם, הכבוד שלו, ממשיך לרדוף אותו עד זיבול הבטריתה, עד הרגע האחרון. הרצון הזה לכבוד יוצר מצב של שנאת חינם. אני ואפסי עוד, אני ואני ואני יוצר שנאת חינם. שנאת חינם נמשך כל כך הרבה זמן, אומר הרב דסלר, לכן הגלות של אדום שהיא כנגד שנאת חינם, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב, נמשך כל כך הרבה שנים. כי זה לא שייך לתאוות, תאוות נגמרות, אז זה גלות של 70 שנה, זה 52 שנה, וזה גלות של 180 שנה. נגמר. גלות של שנאת חינם לא נגמרת. זה תאווה שנמשכת, הרצון לכבוד עצמי לא נגמר. יש בספר שביב הלב, של רבי ללופיאן, זכר צדיק לברכה, הוא כותב שמה שבעיירה שלו כלם, חיו שתי אחיות. אחיות חיו, אבל לא דיברו אחת עם השנייה 60 שנה. הוא לא כותב שם מה היה הסיבה שהם לא דיברו. 60 שנה לא דיברו אחת עם חברתה. נו, יכולים להסדר על דבר כזה, אחות לא מדברת עם אחותה 60 שנה. דבר נדיר, אחות אחת הגיעה למצב של ערש דווי, הולכת למות, והיא ביקשה לקרוא לאחותה, היא רוצה לדבר איתה, לפני שהיא עוזבת את העולם, רוצה לדבר איתה. שכבה על המיטה בחוסר כוחות, יש לה ברוך השם, גם זונדה, גם קטטר, לא יכולה לזוז, שוכבת ככה על המיטה בחוסר כוחות. האחות נכנסת לחדר, היא מבקשת את הדוד ששורכת שחיברה, שיוציאו את כולם, היא רוצה להישאר עם אחותה ביחידות. היא שוכבת על המיטה, כותב הרב אלופיאן, ומדברת בלחש, בקושי שומעים, והאחות שלה אומרת, מה את אומרת? לא שומעת, לא שומעת. מה את אומרת? לא שומעת. אז היא עושה לה סימן, תתקרבי. אני יכולה לצעוק, תתקרבי. עושה לה ככה, תתקרבי. היא לא שומעת, אומרת, תשימי את האוזן קרוב. קרוב. מקרב את האוזן עד צמוד לפה שלה, אוטוטוט, לא שומעת, לוחפת אותה, והיא כבר ממש עם האוזן שלה צמוד לפה, תופסת לה את הראש, מכניסה את האוזן לפה, מכניסה ביס ומורידה לה חלק מהאוזן. בכוחות אחרונים, מה זה אומר? שתזכרי אותי עד זיבול הבטריתה. אומר רבי ללופיאן, אוטוטוט, הולכת למות. מזכרת, אבל שתהיה לך אותי מזכרת. במקום שיהיה לה עגילים, הורידה לה עגיל אחד, חיסכון. עשתה לה חיסכון. שנאה לא נגמרת עד הרגע האחרון של חייו של האדם. ממילא הוא מסביר, זה ההבדל בין שלושת הגלויות שיש להם זמן קצוב, בבל 70 שנה, מדי 52, יוון 180, זה נגמר כי התאוות האלה נגמרות. התאווה של רצון ללכת ולקפות את עצמך על אחרים, זה רצון שנשאר עד יום המוות. עם אלה הדברים, בוא ניכנס רגע לגלות יוון. חז"ל מביאים פסוק בספר איוב, ודורשים את הפסוק הזה על הגלויות מצד אחד, ועל הצרות של יעקב מן הצד השני. הפסוק הוא פסוק בספר איוב. לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז. אומרים חז"ל, לא שלבתי מעשיו ולא שקטתי מלבן, ולא נחתי מדינה, ויבוא רוגז מיוסף. ארבע צרות שעבר יעקב אבינו, מקבילות למה? אומרים חז"ל במדרש פרשת בשלח, על הפסוק ויבוא עמלק וילחם ישראל ברפידים, כנגד ארבע צרות שעם ישראל עתיד לעבור בגלויות.
לא שלבתי מבבל, ולא שקטתי ממדי, ולא נחתי מיוון, ויבוא רוגז מאדום. רבותיי, נעשה כאן הגבלה, יש כאן הגבלה נפלאה. ולא נחתי מדינה, ולא נחתי מיוון. פירוש הדבר שחזל מצמידים לנו את יוון לדינה. לפני שנמשיך הלאה, רק נאמר דבר נפלא שאומר רבן עובדיה ספורנו בפרשה שלנו. אומר הספורנו, דע לך, שתי צרות של יעקב אבינו היו בחוץ לארץ, ושתי צרות של יעקב אבינו היו בארץ ישראל. איזה צרות היו בארץ ישראל? דינה היה בארץ ישראל, ויוסף היה בארץ ישראל. זה כשהוא חזר כבר מבית לבן. הצרות האלה מקבילות לשתי גלויות שהיו בארץ ישראל. איזה גלויות היו בארץ ישראל? יוון ואדום. רומא היה להם פה מקום בקיסריה, ויוון, עם ישראל לא גלה מהארץ. היוונים שלטו פה בארץ ישראל, הם שלטו בירושלים. השתי גלויות מקבילות לשתי צרותיו של יעקב אינו שהיו כאן, דינה היה בארץ ישראל, ויוסף היה כאן ששנו אותו פה, ושתי גלויות של יעקב אינו שזה עשיו ולבן, הם המקבילות לצרות שעם ישראל עבר כשגלו מהארץ. איפה גלו? גלו פעם אחת בימי בבל, והפעם השנייה גלות מדי. כל גלות מדי הייתה איפה? בפרס, שם היה כל החטא. שניים בחוץ לארץ ושניים בארץ ישראל. חז"ל מגלים לנו שהעניין הזה של גלות אדום, סליחה, גלות יוון, מקבילה לעניין הזה של דינה. ולא נחתי מדינה ולא נחתי מיוון. בספר חתם סופר בקצרה, ובספר אור גדליה בהרחבה, עושים חז"ל, עושים רבותינו לבאר את דברי חז"ל במדרש, ולא נחתי מיוון ולא נחתי מדינה, כיצד הצרה שעבר יעקב אבינו עם דינה, הוא בדיוק מקביל, אבל בדיוק מקביל לעניין הזה של גלות יוון. יוון עם דינה זה אחת לאחת. בוא נראה. רבותיי, אומר הספר אור גדליה, דע לך, שמה שעבר יעקב אבינו, את הצרות שלו, הכל היה הכנה לבנים שלו. כמאמרם ז"ל, מעשה אבות, סימן לבנים. סימן לבנים, פירוש הדבר, יש כאן הדרכה לעם ישראל, איך מתנהגים בכל גלות. יש הדרכה איך מתנהגים בגלות של דינה, מקבילה ליוון, ויש הדרכה איך מתגלגלים בגלות שהיה עם אדום. לכל דבר יש כאן הדרכה. היות ואנחנו נמצאים עכשיו בגלות יוון, אז בואו ננסה לבדוק כיצד אחת לאחת הדברים האלה מתלבשים באור נפלא. כותב הספר אור גדליה, בוא ותתבונן, שהפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב אבינו בשם ישראל, זה אחרי שיעקב אבינו עבר את הניסיון של דינה. אף על פי שהמלאך קורא לו, עוד לפני זה, בשעה שיעקב אבינו נאבק עם שרו של עשיו, אומר לו, מה אומר לו? לא יקרא עוד שמך יעקב, כי אם יקרא השם שלך יהיה ישראל, כי שרית עם אלוקים ואנשים בתוכל. אבל בפרשת וישלח אומרת התורה, מתי הקדוש ברוך הוא קורא לו בשם ישראל? רק אחרי מעשה דינה. אומרת התורה בפרק למד ה' פסוק י', ויאמר לו אלוקים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא שמו ישראל. איפה זה מופיע? פרק למד ה' פסוק י'. כל המעשה של דינה מופיע בפרק למד ד', זה כל הפרק. למה? אומר הספר אור גדליה דבר נפלא, משום שכאן היה ויכוח בין שכם חמור בבית יעקב. מה היה המחלוקת? ברגע שעם ישראל הולך ומתערבב באומות העולם, הוא מאבד את השם ישראל. השם ישראל ניתן לעם ישראל מתי? כשהוא מנותק מאומות העולם. מנותק מאומות העולם וחי בתוך עצמו, אז מקבלים את השם ישראל. רבותיי, משך חוכמה כותב, שלכן כשיעקב אבינו הגיע לשכם, מה הדבר הראשון שהוא עשה? הוא קנה חלקת אדמה בשכם ותחם את עצמו. אמר, אני לא מתעסק יותר עם גרים. אבא שלי גייר גרים, הסבא שלי גייר גרים, אני לא מתעסק עם גרים. למה? אמר יעקב אבינו, לי יש 12 ילדים, אני צריך לדאוג לשלום של 12 הילדים שלי. אני לא יכול לטפל בגרים, והילדים על השולחן שלי בשבת, הילדים שלי יראו כל מיני גרים עם כל מיני מקומות. לא מוכן. התפקיד שלי, מה אני עושה? אני מטפל ב-12 הילדים שלי. ומה עשה?
תחם את עצמו, סגר את עצמו. מיד אחרי שהוא סגר את עצמו, מה הגיע? מגיע שכם בן חמור וחוטף את דינה. סגר את עצמו ונחטפה דינה. דינה נחטפה על ידי שכם בן חמור, ובעצם כאן נפגם השם ישראל. אומר הספר אור גדליה, זה היה גוף הניסיון. אם הוא ילך ויקח את הבת הזאת בחזרה, כדי להחזיר בחזרה את הבת שלא תהיה מעורבת בתוך אומות העולם, או שהוא יגיד שתישאר שם. באותו רגע שהוא ילך ויחטוף אותה ויקח אותה משם, יחזור אליו השם ישראל. אומר הספר אור גדליה, בוא תראה, בשעה שהאחים חוזרים בחזרה, והם שמעו את מה שהם עשו, שכם בן חמור, מה כתוב בפסוק? אני אקרא לכם את הפסוק. הלשון שהתורה כותבת כאן, הם אמרו, כי נבלה עשה בישראל. מה זה כי נבלה עשה בישראל? שואל הספר אור גדליה, נבלה עשה בישראל, ואם לא היה בישראל, הם היו הונגרים. זה לא נבלה. מה זה נבלה עשה בישראל? זה נבלה בכל מצב. מה זה נבלה עשה בישראל? אומר הספר אור גדליה, יש כאן שתי נבלות. מה הנבלות? אחד, דבר כזה שגוי לוקח יהודיה, או כל אומה אחרת ייקח ילדה כזאת ויעשה את המעשה, זה נבלה. אבל יש כאן נבלה כפולה. מה הנבלה כפולה? שזה נעשה בישראל, כי הרצון שלהם היה לבטל את השם של ישראל. זה הרצון שלהם. לבטל את השם של ישראל, בזה לקחת בת ישראל כשרה, מביתו של יעקב אבינו, ולהתחתן עם גוי, זה ביטול השם של ישראל. אומר הספר אמונת איתך, בוא ותראה, יש פסוק בתהילים, במזמור פי ג', ולא ייזכר שם ישראל עוד. אומר הספר אמונת איתך, ולא ייזכר שם ישראל גימטריה, מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. פירוש הדבר שזה המלחמה הזאת שרצה לעשות שכם בן חמור, זה המלחמה של היוונים בהתגלמותה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר אור גדליה, חז"ל מגלים לנו שאחד הדברים הנוראים שעשו היוונים, הם גזרו על עם ישראל, שיכתבו על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. שואל הספר אור גדליה, בשביל מה אתה צריך אלוקי ישראל? אין לכם חלק באלוקים. למה צריך אלוקי ישראל? אומר הספר אור גדליה, אתה יודע למה אלוקי ישראל? כי על זה ניטש הוויכוח. האם אנחנו נתערב עם אומות העולם או לא נתערב עם אומות העולם? אם נתערב עם אומות העולם, איבדנו את השם ישראל, אז מילא אם היה כתוב רק אין לכם חלק באלוקים, היה מספיק, אבל כאן המלחמה ניטשה מי מקבל את השם ישראל. אומר המגלה עמוקות, בשתי מקומות, האחד בפרשת מקץ והשנייה בפרשת בית חנן, באופן רשנון ב', שיוסף גימטריה מלך יוון. אותו מלך יוון גימטריה 156, יוסף בגימטריה 156. אנטיוכוס 156 ויוסף 156. מה זה בא לומר? אומרים המפרשים דבר נפלא. אומר לנו המגלה עמוקות, המלחמה הייתה בדיוק מה שעבר על יוסף. שמה? שאשת פוטיפר רצתה להידבק איתו ולקחת את יוסף אליה, שיהיה נישואים, יהיה חיבור בין יוסף הצדיק לבת אל נחר. זה היה התחלה, כמו שהיוונים רצו לעשות. מה היוונים רצו לעשות? לטמא את בנות ישראל. ומה הם עשו כדי לטמא את בנות ישראל? אחת הגזרות הראשונות שהייתה להם, מה הייתה? תיבעל להגמון תחילה. זו הייתה הגזרה. תיבעל להגמון תחילה, להדביק אותם עם אומות העולם. באותו רגע שמדביקים אותם עם אומות העולם, מה הם מאבדים? מאבדים את השם ישראל, וזה מה שהם רצו. שעם ישראל יהיה להם כל השמות, יהיו דבוקים בקדוש ברוך הוא, אבל לא בשם ישראל. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר אור גדליה, דבר נפלא. ולא נחתי מדינה, ולא נחתי מיוון. אומר, הגזרה הזאת הייתה כאן בארץ ישראל. כאן הייתה, היוונים היו כאן. ארץ ישראל נקראת ארץ המנוחה, שנאמר, כתוב בפסוק, כי לא באנו עד עתה אל המנוחה ולנחלה. מה זה מנוחה ונחלה? אומרים לנו רבותינו, זה שילה וירושלים. אז עם ישראל, ולא נחתי מדינה ולא נחתי מיוון, שניהם מדברים על מה? על הקדושה שהיה כאן בארץ ישראל, כי הגזרה הייתה כאן, בדיוק כמו שהיוונים היו כאן, גם הגזרה של דינה היה כאן בארץ ישראל. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, בוא נראה כאן רעיון נפלא מאוד של הספר אור גדליה.
לאחר המעשה של דינה. אומרת התורה, בוא נקרא את הדברים בפנים בפסוק עצמו. אומרת התורה פרק למדי, ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. רבותיי, למה ציווה הקדוש ברוך הוא את יעקב אבינו מיד אחרי המעשה של דינה לבנות מזבח? מה הוא רוצה מהמזבח? לך תעשה מזבח, ומה תעשה במזבח? ושב שם, ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. מה מצווה אותו הקדוש ברוך הוא אחרי מעשה דינה? לבנות מזבח. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, אסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, והתארו והחליפו סמלותיכם. רבותיי, איזה אלוהי נכר? איפה יש אלוהי נכר אצל יעקב אבינו? יעקב אבינו מחזיק אלוהי נכר, אומר כאן רש"י, שיש בידכם משלל של שכם. רבותיי, יעקב אבינו לקח שלל משכם עבודה זרה, מותר לקחת עבודה זרה בתור שלל? אומר הרמב"ן, והנראה אליי, כי בני יעקב לא לקחו עבודה זרה ומשמשי המשכם, אלא מתי? עד שנתבטלה והותרה להם. אחרי שביטלו אותה, אז הם לקחו אותה. נו, אם הם ביטלו אותה, אז מה אכפת לך לקחת אותה? כבר ביטלו אותך, מה אכפת לקחת? שואל הספר אור גדליה, שאלה עצומה. אומר הספר אור גדליה, מעשה אבות סימן לבנים. אמר הקדוש ברוך הוא, אחרי שיצאת מדינה, תקים מזבח, ותכף נראה למה. אם אתה מקים מזבח, המזבח הזה צריך להיות נקי בלי שום דבר. אף על פי שקודם היה לך עבודה זרה שביטלו אותה, מותר לך להחזיק, אבל עכשיו אם אתה הולך לבנות מזבח, המזבח הזה צריך להיות נקי בלי שום רבב. אומר הספר אור גדליה, מעשה אבות סימן לבנים. מה עשו היוונים בתוך ההיכל? אתם יודעים מה עשו היוונים בתוך ההיכל? כולנו יודעים שהם טימו את כל השמנים. אבל יש כאן דבר הרבה יותר עמוק. מגילת תענית, אומרים חז"ל, ומה ראו לעשות חנוכה חטא ימים? למה עושים חנוכה חטא ימים? ולא חנוכה שעשה משה במדבר, לא עשה אלא שבעה ימים. חנוכת המשכן שלו, שבעה ימים. וכן מצינו בחנוכה שעשה שלמה, שלא עשה אלא שבעה ימים. אז למה כאן זה שמונה ימים? כולנו יודעים, נס פח השמן. נס פח השמן זה שבעה ימים, זה לא שמונה, כי ליום הראשון היה כבר פח אחד. אז מה הנס הוא שמונה ימים? אלא, כותב לנו במגילת תענית, בימי מלכות יוון נכנסו בית חשמונאי להיכל, ובנו את המזבח, וסדוהו בסיד, ותקנו בו כלי שרת, והיו מתעסקים בו חטא ימים. שמונה ימים עסקו לבנות את המזבח מחדש. מה פתאום? למה בנו אותו מחדש? כיוון שאנטיוכוס הלך, והקריב על המזבח, מה הוא הקריב עליו? חזיר. הלך, הקריב על המזבח חזיר וטימא את המזבח. ובאותו רגע שטימא את המזבח לא הייתה ברירה, אלא מה? לפרק את המזבח ולהטמין את האבנים של המזבח. איפה עשו את זה? אומרת הגמרא, עבודה זרה נון בית עמוד בית. אומרת הגמרא, יומת את זין. מזרחית, צפונית, בגנזו, בית חשמונאי, אבני מזבח, ששקצום מלכי עובדי כוכבים. כותב רש"י במסכת יומה, שהקטירו עליה לעבודת כוכבים במקדש. אז מה עשו? פסלו את המזבח. פסלו את המזבח, צריך לבנות אותו מחדש. בונים מזבח חדש, למה? כמו שיעקב אבינו, אחרי שעבר את הניסיון של דינה, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? עכשיו אתה בונה מזבח, כשגמרו את המלכות של היוונים, מחדשים את העבודה בבית המקדש, מה עושים? בונים מזבח. מה אמר יעקב אבינו? אסירו את אלוהי הנכר אשר בקרבכם. למה? אם זו עבודה זרה שביטלו אותה, אז מה אפשר להחזיר? כמו שיעקב אבינו ביטל את העבודה זרה, השמן שטימאו היוונים, לא היה שום בעיה להשתמש בה. למה? כי טומאה הותרה בציבור. אז למה יוונים אמרו החשמונאים, אנחנו לא מדליקים בזה? למה? אמרו החשמונאים, אם יעקב אמר אסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם, אם הם הוא אמר להסיר את אלוהי הנכר, אני לא רוצה שישאר גם עבודה זרה שביטלו אותה. למה? כי אני בונה עכשיו מזבח חדש לקדוש ברוך הוא, ובמזבח חדש אני לא רוצה, יש שום שמץ של פסול. כשם שיעקב אבינו לא רצה לבנות את המזבח עם שמץ של פסול, אמרו החשמונאים, שאנחנו מחדשים עכשיו את המזבח שטימאו אותו היוונים, הולכים ועושים מזבח חדש, וזה החג הגדול של שמונה ימים, אומרה מגילת תענית. למה שמונה ימים? זכר למה?
זכר לעבודה שחידשו את המזבח במשך 8 ימים. אם ככה רבותיי, יש לנו כאן דבר נפלא למה שנפסק להלכה. אמנם ברית מילה גם שייך לשמונה ימים, בהחלט שכן, אבל אנחנו עכשיו לא הולכים על ברית מילה, הולכים על מה שאומר המגילה תענית. אומר מרן המחבר בסימן תף רשעין, ריבוי הסעודות שמרבים בהם הם סעודות רשות שלא קבעו למשתה ושמחה. אנחנו ימי החנוכה, זה לא ימי משתיכה, זה היה מהלל והודעה. בא רמו וכותב, ויש אומרים שיש קצת מצווה בריבוי הסעודות, משום די באותם הימים היה חנוכת המזבח. מה העניין של חנוכת המזבח? מה מונח בחנוכת המזבח? רבותיי, הפיוט הראשון שאנחנו שרים ליד החנוכיה, מה שרים? מה אוצר ישועתי? לך נאה לשבח, תיקון בית תפילתי, ושם תודה נזבח, להתכין מטבח מצר המנבח, אז אגמור בשיר מזמור, חנוכת המזבח, עוד לא הגעתו לשמן, חנוכת המזבח זה הדבר המרכזי. אומר המשנה ברורה, שני חנוכות היו בימים האלה. אחד, חנוכת המשכן בימי משה רבנו, שנגמרה המלאכה מתי? בחפי בחודש כסלב. והקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שלא יפתח את זה, שיסיר את זה בארגזים. עד מתי? עד ראש חודש ניסן, בחודש שבו נולד יצחק אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא, עתיד אני לשלם לחודש כסלב. מה אני אשלם לו? חנוכת בית חשמונאי. דבר נוסף אומר רש"י, בזמן הזה היה חנוכת המזבח, ועשו חנוכת הבית בשמונה ימים אלו בבית המקדש, אומר המשנה ברורה. ויות ועשו שמונה ימים בבית המקדש, לכן אנחנו חוגגים שמונה ימים את ימי החנוכה, בגלל חנוכת המזבח. רבותיי, מה רצו היוונים מהמזבח? הבנתי שמן, אמרו להם שהשמן זה החוכמה של ישראל, רצו להשכיחם תורתך, שמן מסמל הרבה דברים, רצו להשכח את התורה מעם ישראל, הנר הזה נר תמיד, זה הכוח של נר תמיד, הכל דברים ידועים. מה הם רוצים מהמזבח שהלכו ושקצו, באו פריצים וחיללוה, מה הם רוצים? הולך אנטיוכוס מקריב חזיר על המזבח, מה הוא רוצה מהמזבח? רבותיי, בואו נראה כאן דבר נפלא ביותר. בסיומה של מסכת סוכה, בקטע האחרון, מביאה הגמרא סיפור על משמרת בילגה. משמרת בילגה, אומרת הגמרא, לעולם חולקת בדרום, אומרת הגמרא. חלונה קבועה וטבעתה סתומה. קיבלו עונשים, שואלים חז"ל למה? על מה מגיע עונש למשמרת בילגה? מה משמרת בילגה עשתה? אומרת הגמרא, בואו נספר לכם מה קרה עם משמרת בילגה. היה למשמרת בילגה, ראש המשמרת הייתה לו בת, ולבת שלה קראו בשם מרים, זה השם שלה. שבאו היוונים לשלוט בירושלים, הלכה מרים ונישאה לסטרדיוט אחד ממלכי היוונים. התחתנה עם מי? עם אחד ממלכי היוונים, התחתנה איתו, השם יצילנו. וכשנכנסו יוונים להיכל, מה היא עשתה? הלכה למזבח, נתנה לו ביתה למזבח, ואמרה לו, לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? לוקוס זה זאב. לפני החתונה אמר לנו הראש ישיבה, לוקסוס, לוקסוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? כמה אדם צריך לצער שלא להיסחב אחרי הלוקסוס, זה הורג את כל הכסף של עם ישראל. רבותיי, לוקוס, לוקוס, עד מתי אתה מחלה ממונם של ישראל? מה רוצה מרים בת גילמה מהמזבח? מה יש לה מהמזבח? רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. הספר אמונה תיתך, שלוקח ראשי תיבות, כותב, שכל המעשה הזה עם שכם רמוז בנושא של מרים בת בילגה. למה? כיוון שמה הם ביקשו? בני שכם, הם באו לדבר בפני אנשי שכם, מה הם אמרו? בנותם ניקח לנו, אין לנו יותר בנות. איזה בנותם ניקח לנו? יש להם את הכל מרים, יש להם את הכל את דינה, ולקחו אותה. אבל פדה יחם דמגוגיה, בנותם ניקח לנו. אומר הספר, אמונת איתך, בנותם ניקח לנו, גימטריה מרים בת בילגה. הכוונה שלהם הייתה, בבנותם ניקח לנו את מי? מרים בת בילגה, את זה ניקח לנו. זאת אומרת שמעשה דינה הוא בדיוק שייך ליוונים. רבותיי, במעשה הזה בא מרים נותנת ביתה למזבח. מה הם רוצים מהמזבח? רבותיי, בוא נראה כאן דבר נפלא שאומר הספר אמונת איתך. הגמרא אומרת בשתי מקומות, האחד במסכת גיטין בדף צדיק, השני מופיע במסכת גיטין דף צדיק, השני מסכת סנהדרין כמדומני כ"ב. כל האדם שחס וחלילה קורה לו מצב שהוא מגרש את אשתו הראשונה, מזבח מוריד עליו דמעות.
שואל הספר, אמונה תיתך, למה מזבח מוריד דמעות? מה יש למזבח עם גירושין? מה יש לזה גירושין? אם היית אומר כיור מוריד דמעות, הייתי אומר, אתה יודע למה כיור? למה כיור? מה? שמה? הכיור משם היו משקים את הסוטה, הוא לוקח מים משם. נו, הייתי אומר אולי, הכיור היה מאמרות הצובות, הייתי אומר מקשר משהו. אני הייתי אומר, אם הקרובים מורידים דמעות, הייתי מבין. למה הקרובים מורידים דמעות? כי הקרובים מאורים אחד בשני, כי חיבת איש ואשתו, אני מבין שהם בוכים. מה שייך המזבח, שהמזבח מוריד דמעות, שהאדם מתגרש? שאלה יפהפייה. האמת היא שהמפרשים עצמם מנסים למצוא פשט. בספר עוללות אפרים, הוא אומר שהקורבן המרכזי שהיה למזבח היה קורבן תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. בתמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, כותב הקליוקו, בעוללות אפרים, אין לא את האות ג' ולא את האות ת'. למה? כי אין גט בקורבן התמיד. המזבח שונא גיטין, כך כותב העוללות אפרים. כותב הספר מהרשו, אדם שמתגרש באופן אוטומטי מתמעטים הקורבנות. כי אדם שנשוי, אז יש קורבן יולדת, יש קורבן שאישה מביאה לטהרתה, אבל אם לא נשואים, אז מתמעטים הקורבנות, מתמעטים הקורבנות, לכן המזבח בוכה. אומר הספר תוירס חיים, חשבון פשוט מאוד, יש דעה שאדם וחווה כשהם נבראו, איך הם נבראו? גב אל גב, הם היו הפוכים, הם היו מחוברים בגב, והניתוח היה לחתוך אותם ולהפריד אותם. מה שקורא הארי הקדוש, תורת הנסירה, הוא הפריד את שניהם ביחד. זאת אומרת שאדם וחווה נבראו שניהם ביחד. מאיפה הם נבראו? אומרים חז"ל במדרש רבה בראשית רבה י"ח. בראשית רבה, לא י"ח, לא זוכר, אולי חב ב'. אדם נברא מן האדמה. מאיפה נלקחה האדמה? אומרים חז"ל, ממקום המזבח. פירוש הדבר שהאדם הראשון נברא ממקום המזבח, והרמב"ם, בהלכות בית הבחירה, כותב הרמב"ם. ומקום המזבח מכוון הוא ביותר. למה? במקום זה הקריב קין את קורבנו, אדם הראשון את קורבנו, במקום זה הקריב נוח את קורבנו, במקום זה הקריב אברהם אבינו את יצחק בנו, וממקום זה נברא האדם הראשון, וממקום זה נברא ומשם כפרתו. פירוש הדבר, האדם וחווה נבראו מאיפה? ממקום המזבח. אומר אם ככה הספר תורת חיים, ברגע שאדם נפרד מהאישה שלו, אז המזבח שמשם הוא נברא, הוא מוזיל דמעות, לכן הוא מוזיל דמעות. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר אמונה תיתך, תוכל להבין טוב מאוד. המזבח מסמל את מקום הזיווגים שיש לעם ישראל. מקור הזיווגים מתחיל מהמזבח, משם נבראו אדם וחווה. היוונים לא רוצים לייחד את העניין הזה, שהזיווגים מקיים משורש המזבח. מבחינתם זיווגים זה אם אדם רוצה להתחתן עם יוונית, ואם יוונית תרצה, תתחתן עם יהודי. אין דבר כזה שהמקור של עם ישראל יהיה מחובר למזבח. אם אין מקור, אז מה הולכת מרים בת בילגה? מה היא עושה? נכנסת למזבח הדבר הראשון ונותנת ביתה למזבח. למה? כי זאת שהפרה את החיבור שבין יהודי ליהודייה. הלכה ונסתת לסטרדיות אחד ממלכי יוונים. אם את מתחברת ליוונים, היא נגשת את המזבח ונותנת לו ביתה. למה ביתה למזבח? כי המזבח הוא מקום שבו מתחבר ביחד כל ההוויה של קדושת הבית היהודי. עם אלה הדברים נוכל להסביר את מה שלמדנו כאן עד עכשיו. היסוד של היוונים היה לבטל את השם ישראל. אין לכם חלק באלוקי ישראל. מה עשה שכם בן חמור לקח את הנערה הזאת כדי לבטל את השם ישראל? אומרים אחי דינה, נבלה עשה בישראל. למה נבלה עשה בישראל? ללכת ולערב את אחותינו עם גוי זה פגיעה בשם ישראל. לכן אומרים היוונים, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, מותר לכם להתערב בגויים. העירוב בגויים לא מפריע לשום דבר. אדרבה, עירוב בין האומות, יש בזה עניין, זה החוכמה של יוון. עם אלה הדברים, רבותיי, הגענו לנקודה המרכזית. אם אנחנו מדברים על העניין של הגמלים שהם כנגד גלות יוון, כותבים בעלי התוספות, עיזים כנגד גלות בבל, רחלים מדי, גמלים כנגד גלות יוון. מה שייך הגמל, מה הוא קשור לגלות יוון? מה מונח כאן? מה הסוד הטמון כאן? בעיקר שאומרים רבותינו, שאומר הספר דבר טוב,
הנה גמלים באים בתוך הגמלים, מעורבים כל הגלויות כולם, כי באים ראשי תיבות, בבל, אדום, יוון ומדי, הכל נמצא בתוכו. רבותיי, פתחנו בשאלת השלה הקדוש. השלה הקדוש שואל, למה המשנה בחרה לכתוב שכאשר גמל הולך טעון פשטן ונדלק בנרות חנוכה, רבי יהודה אומר פטור. למה בחרו דווקא את הדוגמה הזאת של הגמל? טוב, כדי להסביר את הדברים, אני אשתדל עד כמה שאפשר לצמצם, כי הדברים הם ארוכים ועמוקים. אבל לפחות מה שנאמר על קצה המזלג, נוכל לקחת מכאן ולהסביר את זה בסייעתא דשמיא מתורתו של השל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש אומר, גמל זהו עשיו. למה גמל זהו עשיו? כי למדנו גם ברש"י, רש"י פרשת השבוע שלנו. מה המשל? אומר רש"י, משל לפחמי אחד שראה גמל ועליו פשטן, מה הוא ראה? מי זה הגמל? עשיו. ומה זה הפשטן? האלופים. יוצא שגמל מסמל את עשיו. מתי הוא קיבל את התואר הזה עשיו בשם גמל? אומר השל"ה הקדוש בפרשת תולדות. בשעה שחוזרים מהלוויה של אברהם אבינו, חוזרים מהלוויה של אברהם אבינו ויעקב אבינו מבשל עדשים, חוזר עשיו מהשדה והוא עייף, הוא שואל את יעקב אבינו מה זה? אומר לו פה מבשלים עדשים, היה פה אבלות. הוא לא מעניין אותו אבלות, לא מעניין אותו כלום. מה הוא רוצה? עליתני נע מן האדום האדום הזה. אומר רש"י במקום, מה זה עליתני? אומר רש"י, אני פותח את הפה, שפוך בתוכו כמו ששופכים לגמל. שנאמר גמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, אין דורסים, אין אובסים את הגמל, ולא דורסים, אבל מליטים. פירוש הדבר, על עתה שייכת בגמל. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, אומר השל"ה הקדוש. גמל זהו עשיו. הנה יש לך רש"י, פרשת השבוע. אני מקריא את הדברים בפנים, חס וחלילה, שלא ייכשל בלשוני. והנה מצאתי, אני מקריא לכם של"ה, פרשת השבוע, פרשת וישב. והנה מצאתי בקצת דברי המקובלים, שאמרו, הבעל אשת איש מתגלגל בגמל. אחד שבעל אשת איש, העונש שלו, הוא מסיים את חייו ועובר לגן חיות. הוא מתגלגל בתוך גמל. למה? כדי שידע שגמל טוב ממנו. הגמל יותר טוב ממך. למה הגמל יותר טוב ממנו? כי קראנו בפרשת שבוע שעבר פרשת וישלח, מה כתוב שם? גמלים מניקות ובניהם 30. מה זה גמלים מניקות ובניהם? למה לא כתוב גמלים מניקות ובעליהם? למה? אומר רש"י, כי הגמל צנוע, כך מביא רש"י. הגמל צנוע, אז אפילו את הבעל לא מזכירים. רבותיי, תשימו לב לכל בעלי החיים. עיזים התאים, תיישים 20. זאת אומרת, תא איש אחד על כמה? על כמה עיזים? אחד על כל 10. רחלים התאים, אילים 20. אחד על כל 10. פרות 40, פרים 10, אחד על כל כמה? 4. גמלים כמה? 1 על 1. למה 1 על 1? הם צנועים. הם צנועים, והסברנו למי שזוכר לפני כמה שבועות, שהחיבור שלהם הוא בחינה של אחור באחור. זה הבחינה שהם לא מסתכלים אחד בפני השני, וחז"ל אומרים שהם הורגים את מי שמסתכל עליהם. כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, גמל האוחר בין הגמלים ונמצא הרוג בצידו. מה זה? הוא הסתכל עליו בשעת השמיש, כך כתוב. יוצא שבחינת הגמל שהוא צנוע, אומר השל"ה, כתבו המקובלים ובראשם ספר התשבי, שאדם שלא צנוע והולך לאשת איש, מה העונש שלו? מתגלגל בגמל. והנה, וכאן פחד פחדים, של"ה הקדוש. אמר דוד המלך, אשירה להשם, כי גמל עליי. מה דוד המלך קשור לגמל? היה משורר דוד המלך, שנמחה לו אותו אבון של בת שבע. כשבא אליו נתן הנביא ואמר לו, את משל כבשת הרש, מה הוא אמר? אתה איש! מיד תפס דוד המלך ומה אמר? חטאתי לשם. חטאתי לשם, מה פירוש הדבר? אני לא בסדר. זאת אומרת שהוא לקח על עצמו
את אבון בת שבע. אומר השלה הקדוש, אבל היות ומיד אחרי זה אומר לו הנביא, היות בו אמר חטאתי, עד מה התשובה? מה התשובה? גם השם העביר חטאתך, לא תמות. אמר דוד המלך, ברוך השם, נבלתי כבר. חשבתי שרחמנא ליצלן עברתי על האבון הזה. עברתי על האבון הזה, עד מה אמור להיות בסוף? שאדם כזה מתגלגל בגמל, והודיע לי הקדוש ברוך הוא שהוא מוכל על החטא הזה. אשיר על השם, כי גמל עליי. אני מודה לקדוש ברוך הוא שהציל אותי מהחטא הזה, ולא מחשב לי את האבון. עד כאן. ולזה רמז, גמל עליי, וזה הרמץ אצל עשיו. הנה אנוכי הולך למות, ואהיה גמל. למה הוא יהיה גמל? כי באותו יום שהוא אמר שהוא הולך להיות גמל, הוא הולך למות, מה הוא עשה באותו היום? אומרת הגמרא, בעל מי? הנערה המורסה. אומר עשיו, אני בן כה מתגלגל בגמל. אם אני בן כה מתגלגל גמל, בבקשה מה? עליתן הנה כגמל, אני בסוף אהיה גמל. עד כאן דברי השלה הקדוש פרשת שבוע. בא הספר מדרש אהרון לרבי אהרון בן שמואל וייס ואומר דבר נפלא. הוא מדביא את דברי השלה ואומר, על פי זה מובן היטב, כאשר הגיעה רבקה עם הגמלים, יצחק אבינו יוצא לסוח בשדה לפנות ערב, ומה הוא רואה? והנה גמלים באים. מה זה רואה גמלים באים? היה לומר, רואה אנשים באים על הגמלים. ואומרים חז"ל, ותיפול מעל הגמל, למה היא נפלה? מה הגמל הזה? יש לו שתי סימנים, סימן טהרה אחד וסימן טומאה אחד. ראתה רע יצחק אבינו וראתה רבקה, שמה יצא מהגמל? יצא מהם אחד טוב וזה יעקב אבינו, ואחד רע זה עשיו. אומר הספר הזה מדרש אהרון דבר נפלא, על פי מה שנאמר כאן, שעשיו אמר לי תן הנה, כי הוא ידע שהוא עתיד להתגמל בגמל, ביום הזה הוא עתיד להתגלגל בגמל. אבל רשי כותב שבגיל 40 הוא התחתן. למה הוא התחתן? מאז, מגיל 15 עד גיל 40, מה הוא עשה 25 שנה? לקח צד נשים תחת יד בעליהם. בגיל 40 הוא החליט להתחתן. מה אתה חושב שצד נשים זה כלום? אומר הספר הזה, ראה יצחק אבינו והנה גמלים באים. לא רק גמל אחד. עשיו עתיד להתגלגל בהרבה גמלים. למה הרבה גמלים? כי כל אחד שהוא הלך ולקח אישה תחת יד בעלה, זה עוד סיבוב של גמל. אז זה משהו רע, הנה גמלים באים. עד כאן הביור הזה. רבותיי, לאחי המהר"ל יש ספר נפלא. הספר הזה קוראים לו איגרת הטיול. בספר איגרת הטיול, בערך גמל, הוא כותב כך. אשיר על השם כי גמל עליי. המקובלים כתבו, כי נפש אחותי עם אשת איש מתגלגל בגמל. לפי שהגמל צנוע בתשמיש. וכן דוד המלך עליו השלום, אחרי שנתכפר לו אבון בת שבע, אמר אשיר על השם כי גמל עליי. כלומר, עונש גיגול נפשי בנפש הגמל היה מוטל עליי. ואתה הצלת נפשי מעונש זה, על כן אמר אשיר על השם כי גמל עליי. זה איגרת הטיול לאחי המהר"ל. על איגרת הטיול יש ביור למטה. הביור הזה נקרא טיול בפרדס. רבותיי, בואו ניקח את הטיול בפרדס ותראו עד כמה הדברים יפים. ולא נראה לי. מה לא נראה לו? שדוד המלך אמר אשיר על השם כי גמל עליי, כי הוא היה אמור להתגלגל בגמל. למה לא? כי הרי הגמרא אומרת מסכת שבת דף נ"ה. כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. אז איך אתה אומר שאמור להתגלגל בגמל? איך אתה אומר את זה? הגמרא אומרת שכל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. אלא מה? על מה הוא שר השיר על השם כי גמל עליי? הוא שר על גמל. אבל מה השיר על השם כי גמל עליי? אומר פשט יפהפה. אומרת הגמרא, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות. הרואה גמל בחלום, אני רואה שכולם פה בגמל בחלום עכשיו. מיטה נכנסה עליו מן השמיים וניצל ממנה. וככה ביארנו את העניין של יצחק, כי יצחק בגימטריה גיירה. וגיירה זה יצחק אבינו, שנכנס עליו מיטה ויצא ממנה. אתם כבר לא זוכרים, ברוך השם. עוד מעט תאכלו סופגניות, ובעזרת השם יחזור לכם הזיכרון. כי שמן מביא חוכמה, וסופגניות ימלא בשמן. צלצל היה שבוע מישהו, ואמר לי, מה דעתי על הרעיון הזה? שהתקנה לאכול סופגניות זה תשובת המשקל על יוון. אתה לא הבנתי. הוא אומר, הרי מה עשו היוונים? רצו שעם ישראל יתעסק בפיתוח הגוף. יעשו ספורט,
יעשו בול וקר, יעשו, יהיו, כולם יהיו, יהיה להם שרירים. כל האולימפיאדה בא מיוון. אומר, היות והם רצו שנפתח את הגוף, אמרו חזה, לא, תאכל סופגניות, לא תאכל לעשות התעמלות כמה חודשים. טוב, תשובת המשקל, הוא שאל אותי אם זה נכון, אמרת לו שנראה לי סתם בו במייסס, לא נראה לי שזה מקור, אבל רעיון חמוד. טוב, אנשים יש להם מוח מפותח בלי עין הרע. רבותיי, אומר הספר טיול בפרדס, איך יכול להיות שזה שנאמר, שדוד המלך אמר השיר על השם כגמל עליי, לא נראה לי, אלא מה? אומרת הגמרא, הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו וניצל ממנו. גם דוד המלך מיטה נכנסה עליו וניצל ממנה. למה? כי בשעה שאומרים חז"ל במדרש ילקו שמעוני, בשעה שראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון את כל הנשמות שעתידים להיות עד סוף העולם, הגיע לנשמה של דוד המלך, מה כתוב שם? כמה זמן יחיה? כמה זמן יחיה? שלוש שעות. אמר אדם הראשון, מה? שלוש שעות? מה? זה הכל? דוד המלך. אמר אדם הראשון, ריבונו של עולם, אני יכול לתת לו מתנות? אפשר לתת מתנות? אמר לו, למה לא? קח 70 שנה ממני ותן לו. ברוך השם, נתן לו 70 שנה. זאת אומרת שדוד המלך היה אמור לחיות שלוש שעות, בסוף כמה הוא חי? 70 שנה. מיטה נכנסה עליו אחרי שלוש שעות. והאריך חיים עוד 70 שנה. אם הוא קיבל את זה מהאדם הראשון או מאברהם אבינו ומיוסף ומיעקב, זה מחלוקת. הזוהר כותב בראיה מאמנה שאברהם נתן לו 5 שנים, וכתוב אצל יעקב שנתן לו 28 שנה, ויוסף נתן לו 37 שנים, ביחד 70 שנה. למה? צריך לדעת, בכל אופן זה מה שכתוב בזוהר. אומר הספר הזה, טיול בפרדס, דבר נפלא. דוד המלך מיטה נכנסה עליו מן השמיים, וניצל ממנה. הרואה גמל בחלום, מיטה נכנסה עליו וניצל ממנה. אמר לי יהודי, דבר יפה, לכן זה מסומל בגמל אצל דוד המלך. למה? כי בהתחלה נגזר עליו ג' שעות. אז הג' של הגמל זה שלוש שעות, אחרי זה מה הוא קיבל? עוד 70 שנה. 70 שנה כמה זה? מ' ולמד. אשיר על השם כי גמל עליי. בהתחלה היה לי רק את הג' עכשיו קיבלתי גם מ' ולמד. אז ביחד זה גמל. אם ככה בסייעתא דשמיא, מה? בבקשה. מה, מה? נולד מעול. מי אמר לך שהוא נולד מעול? מה, מה? הוא נולד מעול? אני לא יודע, אני כותב שאז שהוא נכנס לבית המרחץ, אז כתוב שהוא אמר שאין לו שום עבירה בידו, אין לו שום מצווה. כיוון שראה שהוא נימול, אז הוא אמר יש בידי מצווה. אני לא יודע, אתה ראית באיזה מקום שהוא נולד מעול? בשלוש שעות, מה יכול לעשות? איזה חטא? מה, מה? בשלוש שעות. מי אמר שיש לו חטא? כי הוא לא צריך לחיות, ואתה רוצה לדעת למה? כתוב בספרי הקבלה, כתוב שמלך אסור שיהיה לו חיים משלו. למלך אסור שיהיה חיים משלו. למה? כי מלך זה ראשי תיבות מגרמי לית כלום. כל מה שהוא מקבל, הוא מקבל מאחרים. אז גם החיים שיש לו זה שלוש שעות, והשלוש שעות האלה צריך לקבל מאחרים חיים, כדי שידע שגם החיים שלו הוא מקבל מאחרים. וזה מה יעזור לו? יעזור לו שלא יפביע את עצמו. רבותיי, עם אלה הדברים למדנו מכאן יסוד נפלא. מה? הרב משטר, עושים לבעות טובה. טוב. היית מביא גם סנדוויץ', אז הייתם מראה גם המוציא. ברוך אתה אדינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברוי. ג' זה בשעות, והמ' ולמ' זה שנים. מה, מה? יש לו הגבלה, ג' זה בשעות, והמ' ולמ' זה שנים. נו, אז מה לא מסתדר לך? מי אמר שצריך להיות אותו מישור? הוא רומז, היה לי שלוש שעות, וזכיתי ל-70 שנה. אז איך הוא יגיד את זה? יש לך עוד, מה זה, תגיד לי עוד משהו, תן לי אופציה אחרת שהוא יגיד את זה. אם הוא רוצה להודות על ג' שעות ו-70 שנה, איך הוא יגיד? גמל. זה לא אותו אופציה, אבל לפחות זה מצלצל טוב. טוב, אלה הדברים. רבותיי, אם ככה, בואו נמשיך עוד כמה דקות, ובעזרת השם, נחבר גם את ימי החנוכה. כותב השל"ה הקדוש, רבותיי, נחזור לשל"ה. אומר השל"ה הקדוש, גמל שהיה טעון פשתן ועבר ליד חנות, מה קרה לו? ונשרף הפשתן בחנות, בנר של בעל החנות, בעל החנות חייב, חן ואני חייב.
אבל אם זה היה נרות חנוכה, רבי יהודה אומר, פטור. שואל השלה הקדוש, מי זה גמל שהטעון פשטן? למה לא חמור שלקח שעורים? מה יש בגמל עם פשטן? מה יש לזה? מה התשובה? אומר השלה הקדוש, מי זה גמל? מי זה גמל? גמל מי זה? רשי, משל לנפח וגמל. מי זה הגמל? עשיו. מי זה הפשטן? מי זה הפשטן? אלופי עשיו. אומר השלה הקדוש, הפשטן זהו קין. למה פשטן זהו קין? בגלל שמי שזוכר שיעורים שנתנו פעם בספר בראשית, קין הביא קורבן לקדוש ברוך הוא מפרי האדמה. מה זה מפרי האדמה? מן הירוד שבאדמה. הביא פשטן, אומרים חז"ל. למה? כי קין אמר, כך כותב הזוהר, צריך להביא קורבן. איך כותבים קורבן? קורבן כותבים קוף ריש בית נון. ניקח את סופי טובות של המילים הללו ותראה שיוצא לך פשטן. קוף איך כותבים? קוף ופי, אז האות האחרונה פי. ריש כותבים ריש יוד שין, האות האחרונה שין. אחרי זה יש לך בית, כותבים בית יוטף, ונון האות האחרונה נון, סופי תיבות של קורבן, פשטן. על החבל והביא פשטן, וקין, והבל הביא מפרי האדמה. קורבנו של הבל התקבל, קורבנו של קין לא התקבל. ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו. רבותיי, מתי הוא הרג אותו? מתי הוא הרג אותו? אומר מדרש רבה בריש ישרבו פרשי חבית ד' וקין הורג הסבל בימי החנוכה. ואתה מתי הוא הרג אותו? בחנוכה הרג אותו. איזה חנוכה? היה שם חנוכה בכלל? איזה חנוכה? מתי הוא הרג אותו? עכשיו הרג אותו בחנוכה, בימים האלה, זה הזמן שהוא הרג אותו. רבותיי, מה קרה? מה קרה בימי החנוכה? אני לא נכנס לשאלה איך זה הגיע לימי חנוכה, תסתכלו במדרש, עשר דעות לפה ולפה, כל המפרשים דנים מה זה. אבל זה מה שכתוב. יכול להיות שחנוכה בכלל שייך לאדם הראשון, עוד לפני חשמונאים. זה גמרא מסכת אבות דזורי, אולי פעם נעסוק בזה. אבל זה מה שכתוב, הרג אותו בחנוכה. רבותיי, פחד אלוקים, מה שכותב השלה. הגמל זהו עשו ועליו רחב קין. למה? כי שניהם שייכים לשורש של הגמל. למה הם שייכים לשורש של הגמל? מסיבה אחת פשוטה, כי הנחש הוא האבא של קין ולא האדם הראשון. הנחש הוא האבא של קין. למה? כי הגמרא אומרת, הנחש היא שיעני באוכל. מה זה לא שאני שיעני? לא שוין? ניסויים. הנחש היא שיעני לא שניסויים, אומרים חז"ל בזויר ובפרק דרב לזר פרק כ"א כ"ב. בא הנחש על חווה ועיברה וממנו נולד קין. וממנו באו כל הרשעים, כל הרשעים באו ממנו. אומרים חז"ל, אמר להם אדם הראשון, לכו תקריבו קורבן. הקריבו קורבן, מה הביא קין? מפרי האדמה. למה פשטן? אומרים המפרשים בפרקת רב לזר, לייצג את מצרים. למה? כי מצרים מה הם? מצרים יצא מהם ארבע נהרות יוצאים מעדן, שם נהר אחד נקרא בשם פישון. את מי משקה פישון? את מצרים. הביא קין למצרים כל כוחות הרשע. הגיע למצרים מכוחו של קין. זה הכוח הזה. הבל הביא מבחורות צונו. מה קורבן פסח? צון. זה קורבן פסח, זה מייצג את הבל. אומר השלה הקדוש, היה קין רחוב על הבל. היה קין רחוב על עשיו. מה היה עשיו? צד נשים תחת יד בעליהם. זה הכוח של עשיו. עם אלה הדברים, בעזרת השם, נוכל להבין ולתרץ את דברי השלה. שואל השלה, למה דווקא נר חנוכה נשרף? מי נשרף? הגמל ביחד עם הפשטן? על פי הדברים שאמרנו, יש כאן פשט נפלא ביותר, הוא לא אומר את זה, אבל זה פשוט מתקבל על הדעת. אמרנו שכל גלות יוון, על מה הייתה? ולא נחתי מדינה, ולא נחתי מיוון. שמה הם רצו? תיבהל לאדמון תחילה. הם רצו לפגוע בשם ישראל. רצו לפגוע בקדושת הבית. הנר של חנוכה שהדליק את עשיו ביחד עם קין, פטור. למה? כי זה כל המהות של חנוכה. לשמר את הבית הקדוש של כנסת ישראל. שהבית יישאר זך וטהור.
עד שיבוא משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, ונזכה כולנו לראות את הכהן הגדול מדליק את המנורה בבית המקדש, שימנה במהרה בימינו אמן ואמן.